ערב שבת שלום, פרשת ויקרא, ספר תורת כהנים, קורבנות. סיימנו עם הגלות והגאולה ובניית המשכן, ועוברים לתפעל את משכן השם. ויקרא אל משה. רש"י, בפתיחתו לפרשה כותב לנו, כל מקום שכתוב ויקרא, זהו לשון חיבה, שהקדוש ברוך הוא מחבב את משה רבנו. השאלה שעולה מאליה, הקדוש ברוך הוא קורא למשה רבנו מתוך הסנה, הוא קורא למשה רבנו במעמד הר סיני. למה מצא רש"י לנכון דווקא בתחילת ספר ויקרא לומר ולפרש לנו שויקרא זה לשון חיבה, שזה כבר היה גם בעבר, מה עכשיו יותר מאשר בעבר? מתחילים פה פרשיית הקורבנות. בואו נתבונן בניסוח בתורה. אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. בדקדוק הנכון, אדם מכם כי יקריב קורבן. מה זה אדם כי יקריב מכם? המילה מכם צריכה שתבוא אחרי המילה אדם. אדם מכם כי יקריב קורבן. מסביר רבינו בעל החתם סופר. אדם מכם, לא כתוב. אדם כי יקריב. שאדם מקריב את עצמו, את האיסורים, את העוגמת נפש, את הצער שהוא עובר בחיים. אדם כי יקריב מכם, שהוא מקריב מעצמו, זה קורבן להשם. אדם כי יקריב מכם, קורבן להשם. מן הבקר, מן הצאן, תקריבו את קורבנכם. זה כבר לא קורבן השם. כשאדם מקריב מעצמו, מהדברים שהוא חווה ועובר, אדם כי יקריב מכם, אומרת התורה, זה קורבן להשם. בקשיים, בדברים הלא קלים שאנחנו עוברים, זה הקורבן להשם. כך מסביר רבינו החתם סופר. אם כן, הדברים מתחברים היטב. למה בוחר רש"י לכתוב ויקרא לשון חיבה בתחילת פרשת ויקרא? לומר לנו שאולי נאמר כשאדם מקריב קורבן מעצמו עם כל מה שהוא חווה, אם זה בריאות, אם זה נחת, אם זה פרנסה, אז אולי זה לא חיבה, אולי הקדוש ברוך הוא לא מחבב אותי. ויקרא אל משה. דווקא הקדוש ברוך הוא מקריב, רואה שהאדם מקריב מעצמו, זה סימן שבורא עולם מחבב אותו. בסנה, ברור שויקרא אל משה. מעמד הר סיני, ברור שזה ויקרא אל משה. ברור שיש חיבה. החיבה מתגלית כשלפעמים אדם עובר קשיים ואיסורים, בורא עולם אוהב אותך. כמובן, עליו להתפלל שהאיסורים יהיו מנת חלקת העבר, אבל כשאדם מתייסר, זה סימני אהבה מאבא לבן. השבוע, ביום שני, ט' בניסן, ימלאו 56 שנה לפטירתו של הסבא הצדיק, רב אריה לוין. אני רוצה לשתף אתכם בסיפור קצר, אבל עם מסר עמוק. הסבא רב אריה לוין מתהלך לו ברחובות ירושלים. ילד קטן ניגש לסבא ואומר לו, כבוד הרב, אתה מל"ו צדיקים? יש, בתלמוד מופיע, מסכת סוכה, שבכל דור ישנם 36 צדיקים שמחזיקים את העולם. הילד שואל, כבוד הרב, אתה מל"ו צדיקים? מה רב אריה יענה? אם הוא יגיד לו שכן, זה גאווה. אם הוא יגיד לו שלא, אז כל האמונה של הילד ברב אריה לוין, אם הוא לא, אז מי כן? מה עונה לו רב אריה לוין? תראו איזה חוכמה. אומר לו הסבא רב אריה, ל"ו צדיקים זה לא מועדון סגור, 36. גם אתה ילדון. כשאתה עושה מעשה טוב, אתה באותו רגע אחד מהל"ו. כל אדם הוא פוטנציאל להיות אחד מהל"ו צדיקים. כשאחד ואחת מאיתנו עושות פעולות חיוביות וטובות, באותו רגע הם הל"ו צדיקים. איזו תשובה חכמה. בואו ניקח את זה לעצמנו. וודאי זה יהיה לעילוי נשמתו הטהורה של הסבא רב אריה, שכל אחד ישתדל, גם אם הוא לא מצליח בשגרה להיות כל הזמן טוב, באותו רגע שתעשה מעשה טוב, אתה עכשיו אחד מהל"ו. ביום הזה, בט' בניסן, שנשמתו
תמליץ על עם ישראל, על כולנו, נפקוד את חלקת הקבר בירושלים, בבית העלמין בסנהדריה, להדליק נר בבית, אבל הכי חשוב, להמשיך בדרכו, באהבת ישראל, בחסד, בעזרה לזולת, בפרט בימים אלו, ערב חג הפסח, שלא תהיה אף משפחה, שלא יהיה אף אדם, שלא יוכל לשבת בליל הסדר, בשמחה, בעשיבה, עם כל צורכי החג. שבת שלום ומבורך. You ready? כן.